אנחנו נמצאים בסנטה קלרה דלה קוברה, שזה סנטה קלרה של הנחושת, ביום המתים. וכאן בכנסייה הזו יש את לוח הזמן, לוח השמש של האצטקים. יש כאן טירס, עוד כל מיני סימבולים של האצטקים. זה נדמה לי הנחש עם העית. טוב, אני כאן לא רואה שום דבר, אני מקווה שזה מקליט משהו, משדר משהו. בפנים רואים עלים של צבר. למעשה זה לא עלים, זה ענפים של צבר, שזה מאכל כאן. יש כאן מאכלים נוספים. זה, לא יודעת מה זה היה, הרעש הזה. יש כאן טירס, כל מיני סוגים של טירס, כל מיני סוגים של שיעורית, אדומה, לבנה, שחורה, צהובה. ואת הכל מכינים כאן ליום המתים. גולגלות כמובן, וכמובן הפרחים הצהובים האלה שמראים למתים לאן להגיע. וואו, זה פשוט יפה, מה אני אגיד? פשוט יפה. טוב, כן, נכנסתי לצלם, אני אלך לצלם מהצד השני. הנה. והאבנים האלה, כאילו אבנים, זה למעשה רק נייר, אבל יכול להיות שזה מדמה את העלי טירס שעושים מהם את התמלה. נדמה לי שאני מבטאת את זה נכון, אני לא בטוחה. גויאבות. וכרגיל הפרחים הכתומים האלה שמראים את הדרך למתים. יופי, פשוט יופי של דבר. תהנו.